כשהגיעה מסיבת הסידור הייתי נרגש מאוד. היום אני ניגש, אל הסידור ניגש, מעט קטן אך מוכן לשאת תפילה באמון, מפי העוללים כשהפסוקים עולים, כל אויב הם מנצחים, הכל לטוב הופכים. אדוני אלוהינו, אבותינו ששם גילנו בתורתך ותלמידנו במצוותיך. עשיתי את הסידור הראשון שלי, שנה תפילה עם בחלק, וביקש שלא אשכח. ולא לידי ניסיון, וכל הכבוד לגלעד, כל הכבוד ליופי, כל הכבוד לאליהו. אנו יצר הרב ואחי מאדם, רב מחבר, רב משתפנו. השנה למדנו חומש עם טעמים, זה הרגיש כאילו אנחנו שרים את התורה. כל טעם הוא כמו מנגינה קטנה, וזה ממש הפך את הלימוד לחוויה. ילדים, אדם עשיר, איזה סל מביא מסוג? הרי זה לא איתו. כמו שהתחלנו את השנה אני קינאתי באח שלי כי הוא למד את הגמרא ואני רציתי גם ללמוד גמרא ולדעת את כל הגמרא. הופכים דף. הגבלות שמגבילים את מי שקורא בספר תורה. האימון כיפי וחווייתי, אני לומד הגנה עצמית.
פרת לעירה ולרקוד את הדבש. זה גם כיף, זה מתח. להגן על החבר, למשל אם יש לך חבר שהוא בצרה, אתה צריך לסלק את מי שהוא עושה לו צרה. השנה הייתי חלק ממקהלת התלמוד תורה. הופענו באירועים חשובים, התאמנו הרבה, ובכל פעם שעלינו לבמה הרגשתי גאווה. לשיר עם החברים שלי, לראות את הקהל נהנה, זו חוויה שאני אזכור עוד הרבה זמן. מה עם שני המקרים שהרב כהנא מדבר עליהם? מי יכול לומר לי את זה? בחוג דרמה למדתי לעמוד מול קהל ולהביע את עצמי, זה ניתן לי אומץ גם לדבר בכיתה. קיבל תורה מזונה מסערה ליושב ישוע מסכנים סגנים. נקודותיים נותנים לך כרטיס ואתה משלים משימות על פני מה שכתוב לך, יש לך נקודות, ואז אתה קונה פרסים בקיוסק. אנחנו בתוכנית הרדיו הקבועה. בפרשת השבוע אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מונה את עם ישראל. המהות של הספירה עכשיו זה מאהבתו של הקדוש ברוך הוא לכל יהודי. מודו להשם כי טוב כי לא לחסדו, יצא 7 מילים. מודו להשם כי טוב כי לא לחסדו, ויצא 24 אותיות. סיימה על שיר תודה להשם כל יום, השם אוהב אותך 24/7.
שהבעל שם טוב הלך לאיזה יהודי, למה אתה מתייחס לאנשים הפשוטים ולא לאנשים החכמים והצדיקים דווקא? וסיימנו כעת את השידור, חזק וברוך. השנה עשו לנו הכנות לישיבה, ביניהם ישיבת ערב. ישיבת ערב שבה נמצאים תלמידים שלוקחים אותם, מכינים אותם לישיבה של השנה הבאה, ששם מלמדים אותם איך ללמוד את התורה מתוך אהבה ויראת שמיים אמיתית, להתחבר ללימוד שלנו מתוך אהבה, ליצור קשר עם זה ולהתחבר לזה במילה אחת. וזה מאוד עזר לי באופן אישי, הישיבת ערב הזאת שמגיעים וגם התאים לתורה, וזה גם הכין אותי בצורה הרבה יותר טובה ומוכנה לדעת לקראת מה אני הולך בשנה הבאה, וזה עזר לי באופן שלא יתואר. תודה רבה.